ההתוועדות היום, הערב היום, בסימן של, היה שם פיקח אחד. אני חושב שהנושא של פיקח שייך באופן ישיר לדור שלנו, באופן ספציפי לדור שלנו, ולנשים בפרטי פרטיות. מה זה פיקחות לעומת חוכמה? חוכמה פירושו שהבן אדם זוכר, ככה אומר אדמור הזקן, בדיבור המתחיל והדרת פני זקן. חוכמה זה שהאדם קולט את הכל וזוכר את הכל. אנחנו בדור שלנו יודעים שככל שעובר הזמן יותר, האינפורמציה הופכת להיות ענקית יותר, בכל תחום. אנחנו לא מסוגלים לזכור את הכל, כבר לא יכולים להכיל בחוכמה את הכל. במה מתבטאת היום העוצמה המיוחדת של בן אדם? בפיקחות. מהי פיקחות? היכולת של האדם לשים את האצבע על המקום הנכון, על הדבר הנכון. יש לך הרבה מאוד פרטים, יש לך הרבה מאוד דברים חשובים, אבל אתה צריך להיות מסוגל לדעת מה הכי חשוב. אנחנו לא יכולים לקלוט את הכל, אז לפחות שנדע מהו הדבר הכי משמעותי. אז היה שם פיקח אחד שמדבר עליו הרבי במאמר, זה אחד כזה שמסוגל לשים את האצבע על הכי חשוב. זה היום הדבר הכי עקרוני והכי מהותי, ולכן אני רוצה לשוחח על זה. איך באמת אנחנו יכולים להיות אנשים כאלה שמסוגלים להיות פיקחים, שזה הדבר השיא של הדור, המעלה הכי גדולה של הדור. אז הדבר הראשון ששייך לפיקחות זה היכולת של האדם להיעזר בסבלנות. הרי מה אומר המדרש שמביא הרבי במאמר? המדרש אומר שהיה פיקח אחד שהוא יכל ללכת לכל מיני שרים ולבקש מהם, ומהמאמר של הרבי משמע שאם הוא היה פונה לאותם השרים, הם היו עוזרים לו ומושיעים אותו ומעניקים לו מה שהוא צריך ומה שהוא רוצה ביתר שאת, ביתר עוז, בצורה עוצמתית יותר. ואף על פי כן הוא מתעזר בסבלנות, הוא יודע שהמלך כשהוא ייתן ייקח עוד כמה רגעים, אבל עדיף לו להמתין עוד כמה רגעים ולא לקפוץ מיד לקבל במהירות מהשרים, מפני שמה שנותנים השרים זה רק לזמן מועד, זה לא משהו שיש לו עקביות ונצחיות, אז הוא מעדיף לקבל מהמלך, אבל שזה יהיה עוצמתי ואמיתי ונצחי. אז מידת הסבלנות היא מידת הפיקחות, זה המצרך הכי מהותי והכי חשוב. אנחנו נזכרים בסיפור שמספרים לפני פסח על אותו אדם שהיה לו חבר גוי ושניהם היו קבצנים והולכים מבית לבית, ובסופו של ליל הסדר, לקראת ליל הסדר, הם הוזמנו לבית מסוים. היהודי הכיל את כל הליל הסדר ויצא מרווח, ואילו הגוי לא היה לו את הסבלנות להמתין עד סוף ליל הסדר, והוא ברח אחרי המרור. זה סיפור מפורסם. הסיפור הזה יש לו גם כן היבט חסידי. היה חסיד או מקורב לחסידות, רב מאיר שמחה חן השם שלו היה, והרבי שמח צדק היה צריך לתת לו איזושהי טובה, הוא הרגיש הכרת הטוב מסוימת שהוא רוצה להעניק לו, והוא אמר לו, אני אלמד איתך את ספר התניא, את כולו. הרבי שמח צדק בעצמו ילמד איתו את כל ספר התניא. מה שקרה זה שהוא התחיל ללמוד איתו פרק א', ב', ג', ואותו אחד שהגיע מציבור אחר, הוא היה רגיל לשאלות, לתשובות, לקושיות, לתירוצים, לפירושים, והוא לא רואה את כל זה. הוא קורא איתו פרק א' תניא, בשיעור הבא קורא איתו פרק ב' ופרק ג', ולא נותן שום הסבר, אז הוא הרגיש נורא נורא לא תועלתי. כשהוא הגיע לפרק י' ב', הוא עזב את השיעור, הפסיק לבוא. אז הצמח צדק שאל, איפה הוא? מה קורה איתו? אז אמרו לו, הוא הרגיש שחבל לו על הזמן. אמר הצמח צדק, חבל, באמת חבל, רציתי ללמוד איתו כמו שסבא שלי לימד אותי. אדמור הזקן לימד עם אדמור, עם הצמח צדק, קודם כל אמר, קרא את האותיות, ואחר כך פעם שנייה הוא חזר על כל התניא עם פירושים ועם עומק. אז מכיוון שלא היה לו את הסבלנות, או בלשון שלנו את הפיקחות, אז הוא לא החזיק, הוא הפסיד כמו שאומרים. אז אחד הדברים הכי מהותיים, זה תמיד היה נכון, ובדור שלנו יותר מתמיד, זה הנושא שפיקח צריך להיות אדם שיש לו יכולת של סבלנות וממתין. מספרים
על אדם אחד שאיחר את הרכבת באותם הימים שזה היה הכלי התחבורה היחיד למרחקים, ורואים אותו שהוא מאחר ב10 שניות את הרכבת, עוד רואים את השובל של האשן, והוא מיד מתיישב ברגיעה על הספסל, פותח את הספר שלו ושקוע בלימוד. אז אמרו לו, אתה רצת כל הדרך, אתה התייגעת כדי להגיע לרכבת, הפסדת אותה, ועכשיו אתה רגוע בשוויון נפש? הוא אמר להם, אני לא הפסדתי את הרכבת הקודמת, אני פשוט הקדמתי לרכבת הבאה. ואני חושב שהביטוי הזה זה ביטוי תפיסת עולם של מחשבה של פיקח. פיקח זה אדם שיודע להתבטל לרצון של האלוקים. הוא מסתכל מהו התסריט האלוקי. אני חשבתי שאני נוסע ברכבת של 9, ופתאום אני עכשיו נסע רק ברכבת של 10. מה זה משנה? אבל זה מה שרצה הקדוש ברוך הוא. זה מה שהוא ייעד לי. אני לא ידעתי, לא חשבתי ככה בהתחלה. אבל מה זה משנה מה אתה חשבת? מה זה משנה מה אתה חשבת? מה אתה התבוננת? אם זה היה הרצון האלוקי בדיעבד, אנחנו רואים שזה מה שאלוקים הכין לך, אז כנראה שזה מה שצריך להיות. אבל אתה צריך להיות כל כך בטוח בזה, שבתוך שנייה אחת אתה כבר מתברג בתפיסה, במחשבה, אני ברכבת השנייה, הכל בסדר, מה שאני חשבתי זה שטויות, לא מעניין אותי מה שאני חשבתי. מה חשב האלוקים? זה פיקח. פיקח זה אדם שמתאים את עצמו למציאות נורא נורא מהר, ומה הכוח שיש לו לזה? מסביר הרבי בחוברת דבר מלכות שהוא חילק בידו הקדושה על חידושים ברמב״ם בהלכות מלכים. אומר הרבי שכאשר מדברים על אדם קטן, הוא נותן דוגמה מילד קטן, אבל הוא ממשיל את זה גם לאנשים מבוגרים, ככל שהאדם הוא קטן יותר, הוא כועס יותר. ככל שהאדם הוא עם תנועת נפש של, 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 של לא רחבות המוחין, אז הוא רוצה כל דבר כאן ועכשיו. אני זוכר שכשהיינו ילדים בחיידר, אז היו אמרו לנו, איסב עכשיו, זה הסגנון, זה החרוזים. איסב רוצה כל דבר מיד עכשיו. האדם שיש לו פיקחות, שיש לו חוכמה, שהוא יפנים את החוכמה, אומר הרבי, החוכמה שלו כל כך נותנת לו את היכולת להיעזר בסבלנות, לקחת אוויר, לא לכעוס, לא להתעצבן, כשרואים דברים שהם בניגוד למה שאנחנו חושבים, למה שאנחנו רוצים, זה נורא נורא מאפיין את חודש ניסן ואת ההכנות לחודש ניסן. עם כל המתח של חודש ניסן, ברגע שלא כל דבר זז בדיוק כמו שאתה רוצה, אתה מסוגל להכיל את זה בשוויון נפש, זה אדם גדול. וכאן אומר הרבי חידוש מופלא, הוא אומר שכשבני האדם מתנהגים באופן הזה, הם משפיעים גם על הבעלי חיים. אומר הרבי שהסיבה שגר זאב עם כבש באחרית הימים, זה כי בני האדם יהיו עם מוחין גדולים, הם יגרמו שגם בעלי החיים יהיה להם שכל, יהיה להם את היכולת של האיפוק, יהיה להם את היכולת של הריסון, שהם לא ייפלו על עצמם, על הזולת שלהם בצורה מאוד מאוד, כאשר משהו לא מסתדר להם. אבל בכל זאת, יש לנו בעל חיים אחד, שאנחנו מכירים אותו ממדרשים ומהגמרה, שאומרים עליו שהוא פיקח וזה השועל. ואף על פי כן, הגמרה במסכת ברכות מספרת את הסיפור המפורסם, על רבי עקיבא שפוגש את פפוס בן יהודה, והוא שואל אותו, מה אתה נמצא פה במאסר? אז הוא ממשיל לו את המשל של הדגים. הדגים שהיו בנהר, והיה להם רשתות, והם בורחים, ויש שואל שהולך על גב הנהר, והשואל אומר להם, בואו אליי ליבשה, והם אומרים לו, אתה הוא פיקח שבחיות אינך אלא טיפש. אתה לא פיקח. מה היה פה הדו שיח שבין הדגים לבין השואל? מסביר הרבי באופן מופלא. אומר השואל ופנה אל הדגים, הוא אומר, זה כמו משל לכנסת ישראל, הדגים בורחים ממקום למקום, עם ישראל צריך פרנסה, עם ישראל צריך ישועה, והם בורחים מפה לפה. אומר השואל, אני יודע למה אתם בורחים, לא למדתם ליבה, לא למדתם מקצועות חול, הפרנסה שלכם פרנסה קשה, לא התברגתם בעולם כמו שצריך, אתם מוכזים כל הזמן בתנו רבנן, בלימוד התורה, אתם לא מוכנסים בתוך העולם הזה כמו שצריך, לכן אתם בורחים, מחפשים הלוואה פה, מחפשים הלוואה שם, מחפשים איזשהו מישהו שיעזור לכם בכלכלה.
זה הטעות שלכם. אומר לו רבי עקיבא לפפוס בן יהודה, שהוא היה כאילו השואל במשל, אומר לו, מה במקום חיותנו, שזה התורה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, אנחנו עדיין בזמן הגלות צריכים על המחייה ועל הכלכלה וצריכים סייעתא דשמיא מיוחדת, אז אתה רוצה להגיד שאם אנחנו נעזוב את זה יהיה לנו משהו? זה טעות מהותית כשבן אדם חושב שהוא יעזוב את מה שנתן לו הקדוש ברוך הוא. כשהייתי נער צעיר ממש, למדתי טניה עם איזשהו בן אדם, אז הוא היה בן 96, ניצול שואה. הוא סיפר לי כל מיני סיפורים. אחד הסיפורים אומר שבאו למחנה ואמרו, מי שרוצה לעזוב למחנה אחר יכול, צריך להעביר עשרה למקום אחר. אומר, אמרתי לעצמי, מה יכול להיות יותר גרוע מפה? אני הולך. אבל הוא הלך, הוא אומר, אתה לא מבין, זה היה פי עשר יותר גרוע. לא האמנתי שיכול להיות כל כך גרוע, אני לא מאמין שאני יצאתי חי מזה. הרבה מאוד פעמים, כאשר הבן אדם לא משלים ממה שעומד לפניו, והוא כל הזמן חושב על משהו אחר, ועל מה שאני רוצה, ומה שהיה חשוב לי, ומה שאני חושק, ומה שבא לי, אתה מפסיד את מה שנתן לך האלוקים. ופה יש נקודה שהיא נורא נורא חשובה. כשהאדם, כשנשים למשל בעל חיים, ניקח גור חתולים, נשים אותו על השולחן, אפילו אם הוא יהיה בן יומו, כשהוא יגיע לקצה, הוא לא ייפול למטה. הוא לא ייפול, יהיה לו את האינסטינקט ששומר עליו. תינוק, לא בן יומו, שיכול לזחול, נשים אותו על השולחן, יתגלש. אומרת החסידות, מדוע? מה ההבדל בין אדם לבין בעל חיים? אדם יש לו דעת. אומר הקדוש ברוך הוא, כיוון שלך יש דעת, אני רוצה ממך שאתה תשקיע, שאתה תוציא מאמצים, שאתה תעשה איזושהי עבודה עם עצמך, שזה לא יהיה דבר של מה בכך, שזה יהיה דבר שבא מתוך יגיעה. בעלי חיים שכל אין להם, אז מכיוון ששכל אין להם, אז אני רוצה שלפחות יהיה להם אינסטינקט שיציל אותם. אתה ששכל יש לך, תנצל את השכל. לכן אומר האדמו"ר הזקן בתניא, שאין דבר כזה בן אדם שלא צריך להתייגע. אין בעולם דבר, דרך אגב, האדמו"ר הזקן, כשהוא נפגש עם המגיד ממזריץ', אומר לו המגיד ממזריץ', תגיד, אתה יגע על משהו? אומר לו, לא. הולך לי אלימות קל, הולך לי הכל בסדר, אומר לו המגיד, זה לא יעזור לך, כשאתה תתחיל ללמד, יהיה לך קשה. והוא אמר, האדמו"ר הזקן, הרגשתי את זה, כשהתחלתי ללמד, הפך להיות לי קשה. משום שאין אדם בעולם שנולד פה ללא קושי. לכן אומר האדמו"ר הזקן, בתניא, אין בן אדם שנולד והיד שלו מאומנת אוטומטית לשחיטה או לשאר מקצועות, אין דבר כזה, אתה תמיד תצטרך לעשות איזושהי עבדות. אז מי הוא הפיקח? הפיקח זה אדם כזה שאומר, אם אני כבר עבד, אז אני שם את עצמי להיות עבד במקום הנכון. אני שם את עצמי, מגדיר את עצמי, אני משקיע באופן נכון במה שרצה ממני הקדוש ברוך הוא. היה שליח אחד, שבעיר שלו הייתה מחלוקת. מחלוקת. כל מקום שיש בני אדם, יש מחלוקות. אז הוא אמר לרבי שהוא רוצה, הוא רוצה ללכת למקום אחר. הוא ביקש רשות. אז הרבי אמר למזכיר שיגיד לו, איפה הוא רוצה להיות? במדבר? במדבר הוא יהיה במחלוקות. אתה צריך להיות כאן, ואתה צריך להכיל את הדברים הטובים שיש כאן, ואתה צריך להבדיל בין הדברים הטובים לדברים הלא טובים, והחסידות קוראת לזה להסתכל על המכלול. תסתכל על כללות הדבר. כשאנחנו מסתכלים על נוף רחוק, אנחנו רואים איזה הר יפה, מלא סביונים, כל כך ירוק, כל כך מרשים. אבל כשאנחנו מתקרבים, פתאום אנחנו רואים שיש שם בוץ, ויש שם לכלוך. אומרת התורה, זה תמיד ככה. כל פעם שאתם תסתכלו על דבר בצורה כוללנית, מרחוק, אתם תראו דבר יפה יפה. ככל שאתם תתקרבו יותר, דרך אגב, זה גם הפנים של האדם, זה ככה. מרחוק זה משהו אחד, כשאתה מתקרב זה משהו אחר. וכל דבר בעולם זה ככה. אז אומרים לאדם במסכת אבות, ודן את כל האדם לקו זכות. כשאתה רוצה לדון, אתה צריך להסתכל על המכלול, אל תסתכל נקודתית, אל תסתכל על החיסרון הזה או על החיסרון הזה, תסתכל בכללות. ולכן כשבאו לרבי ואמרו לו, אז הדור שלנו כבר ראוי לגאולה, מה כולם חזרו בתשובה? כדי שמשיח יבוא, כולם צריכים לחזור בתשובה? אמר הרבי, לא. אבל כולם צריכים להיות באיזושהי תנועה של הזזה, איזושהי תנועה שאתה רוצה, מבקש, אתה צריך להיות בתנועה הזאת, אבל לחפש שכל המכלול יהיה כולו שלם, זה לא.
אז למה משיח נקרא משיח צדקנו? משום שכל עניינו של המשיח זה כל הזמן לגלות את הצדק הפנימי שיש בתוך האדם, את הטוב, את היפה, את המיוחד שיש בו, ולהציא אותו החוצה. אמר את זה החתם סופר בלשונו החריפה, אם אתה אדם גדול, אם אתה צדיק גדול, אז אתה מסוגל לאהוב גם רשעים שהם עדיין גדולים. אבל, גדולים ברשעתם, אבל אם אתה צדיק קטן, אז אתה מחפש שיהיה לידך רק רשעים קטנים. זה תנועת הנפש שלך. האדם צריך, אם הוא פיקח, אם הוא רוצה לראות את העולם במבט האלוקי, איך שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליו, הוא צריך כל הזמן להסתכל עליו במבט כזה, שהוא מבט שרואה את המכלול של האדם, אז הוא יראה כמה האדם הזה הוא יפה, כמה מעשיו יפים, כמה עוצמות רוחניות יש לו, וכמה דברים חיוביים יש בתוכו. ואנחנו עוברים לדבר שאמר הרבי מהרש באחד המאמרים שלו, כשהוא דיבר על הפיקח, הוא אומר, תראו, הפיקח, העוצמה שלו, זה שהוא מוכן לקבל מהמלך, כשמהמלך הוא יצטרך הרבה מאוד לתרוח כדי לקבל. ואילו מהשרים הוא יקבל בחינם, כמו שאומרים, שמהקליפה אתה מקבל בחינם. הסבלנות הזאת, היכולת של ההמתנה הזאת, זו פיקחות, זו עוצמה מאוד מאוד חזקה. זה דבר שצריכים לקחת אותו ולהפנים אותו. אנחנו נמצאים בדור שאוהבים קיצורי דרך. מהר, מהר, מהר. אומר אומר הרבי במאמר בשם המדרש, כול הוא מתחלפים, כל השרים, כל הדברים שאנחנו מצליחים לקבל אותם בקיצורי דרך, סופם בסופו של דבר להתחלף. זה לא יישאר, זה חבל להשקיע. כשאתה משקיע בדבר היסודי, כשאתה משקיע בדבר המהותי, כשאתה משקיע בדבר שאתה רואה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, זה משהו מעט השם, זה לא משהו שבא מהר, זה משהו שבא בתהליך. זה דבר עוצמתי. הרבי הרשב, שנכנסים עכשיו ליום ההילולה שלו, נסע פעם לחוץ לארץ לצורך בריאות, סיפור נורא שמימי ונורא מעניין, אני אספר אותו ממש בהבזק בגלל הזמן. הוא הגיע לישיבה, פוגש את הבחור הראשון, מדבר איתו משהו בלימוד, פוגש את הבחור השני, מדבר גם איתו משהו בלימוד, הולך משם לאיזושהי בית לא ידוע, לא מוכר, של איזושהי אישה שיושבת שבעה, רחמנא ליצלן, על בעלה, ויושבות איתה שלוש בנות, שתיים מהן כבר מבוגרות, והוא שואל את האלמנה, נו, ומה עם שידוחים לבנות? אז היא אומרת לו, קודם אין לי כסף, ובית, אין לי חתנים. אז הוא שואל אותה, ואם את רוצה שאני אסדר לחתנים? אז על המקום הוא סידר את השניים שהוא דיבר איתם בו חצי שעה לפני בישיבה, זה לגדולה וזה לשנייה, ועשו וורט, לקחו קניין, הוא נסע והוא קנה כל מיני נדוניה בעצמו, הרבי רייץ לא היה איתו, קנה כל מיני נדוניה, הביא להם כנדוניה לחתונה, ושלום על ישראל. כנראה אותו אחד היה איזה צדיק נסתר שהוא רצה לעזור לו, שהוא ידע שאף אחד לא יעזור למשפחה שלו. אחרי שנים, הבת השלישית, שהיה לא הרבי הרשב חיתן אותה, פגשה את הרבי הרייץ וסיפרה לו את כל הסיפור, הוא היה עמום לחלוטין. אומר, אבא שלי, קודש הקודשים, שלא יודע צורת מטבע מהי, הלך, קנה, דיבר, שחב, עגלה, עניינים, סגר שידוחים, היה אומר, ואז היא אמרה לו, תראה לך, החיים שלי טובים. אני שמחה, מאושרת, יש לי שלום בית, הכל בסדר. אבל האחיות שלי, ברמה אחרת לגמרי, הרבה הרבה יותר טוב. אתם יודעים, יודעות למה? מפני שכשמדברים על משהו שהוא אלוקי, או שאנחנו מדברים על משהו שבני אדם עשו אותו, מעשה אנוש ותחבולותיו, זה ההבדל. כשבן אדם עושה משהו, משהו לא יעשה כיוון שהוא מוגבל, אז משהו עשה גם כן מוגבל. אבל כאשר בן אדם מקבל איזושהי השראה אלוקית, והוא הולך עם אותה השראה אלוקית וחותך איתה קדימה, כשנופל עליכם איזושהי הצעה או איזשהו רעיון, והוא חוזר על עצמו פעם אחרי פעם, אז אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא פונה אליכם. זה לא האגו, זה לא הישות, זה משהו שבא מלמעלה. אנחנו מקבלים אותו בספר פנים יפות, וכאן אני מגיע לנקודה שהיא עוד יותר חשובה. ישעיהו הנביא אומר, ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בי ישראל. אומר ישעיהו, שאם אנחנו עובדים את השם, אם אנחנו מקיימים את מצוותיו, אם אנחנו מגדלות ילדים, אם אנחנו עושות פעילות,
ואנחנו מרגישות יגיעה. וכשאני אומר יגיעה, זה לא היגעת ומצאת של 12 הפסוקים, אלא אנחנו מרגישות עייפות, עייפות, זה קשה. אז ולא אותי קראת יעקב, דדה לך, אומר ישעיהו הנביא, זה לא אני, אתה עובד איזה אלוקים אחרים, אתה לא עובד אותי. אם אתה מרגיש איזשהו קושי, אם הילדים מרגישים שלא בא להם על פסח, לא בא להם על החומרות של פסח, לא, אני אומר הילדים, אבל אני מתכוון, כן, לא תמיד נעים על המבוגרים לדבר. אז לפעמים באופן כזה, אז סימן שאנחנו לא הצלחנו להפנים אצלהם את המסר האמיתי של תורה, של מצוות. התורה היא כל כך מתוקה, המצוות הן כל כך חיוביות, אלוקים כל כך חואב אותנו, הוא רוצה שאנחנו נעשה אותה מתוך שמחה וטוב לבב. אתם יודעות מה זה פיקח? אתם יודעות מה זה הפיקח של המאמר, של י' א' בניסן, תפשין למד א' של המאמר של הרבי? הפיקח זה אחד כזה שהצליח להכניס את הראש שלו ואת הלב שלו בתוך הרצון של הקדוש ברוך הוא, בתוך הרצון של התורה, בתוך הרצון של המצוות, שכל פעילות ופעילות זה חתיכת כיף חיים, זה דבר חיובי. גם כאשר הוא נמצא בקושי, וגם כאשר הוא נמצא באיזושהי עייפות. איך אמר את זה רבי פנחס מקוריץ? רבי פנחס מקוריץ אמר, העבודות של פסח, העבודות הקשות, העבודות המפרכות האלה, הוא אמר עליהם שזה מצב כל כך מעניין בנפש, מתי, ביידיש הוא אמר את זה, ונעיד כן פרגס נופזיך, מתי בן אדם יהודי יכול לשכוח על עצמו? כשאנחנו מדליקות נרות שבת, אז אנחנו באקסטזה, אבל לא שכחנו על עצמנו, עדיין האיך שלי, האיך שהוא בפנים איכס, הוא נמצא עדיין, אני, אבל כשאתה מגרד את הרצפה ומוציא כבר הראש לא עובד והידיים והכל כואב והחומרי ניקוי וכל זה, זה, אתה שכחת על עצמך, אז האלוקים נכנס שם ביתר שאת, ביתר עוז, ואנחנו נמצאים בכזו תקופה מעניינת שאנחנו צריכים תתקיות של רבי לוי יצחק מברדיצ'וב ביתר שאת, ביתר עוז, ואומרים שהעבודות של פסח עם כל הקושי זה, אז אנחנו יכולות את אותה עבודה במקום לעשות קרחץ וקרחץ, אוי, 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 שמה ואיפה וכמה, אנחנו יכולות לקחת את כל ההיבט הזה ולהגיד, אוי, ריבונו של עולם, התקשר אליי חייל לפני חודשיים, חייל שנפצע במלחמה, והוא אומר לי, יש לי ויכוח עם אשתי, חייל לא דתי, משהו, הייתי עמום לחלוטין. הוא אומר, הוא נפצע, הורידו לו רחמנה לצלן חצי רגל, הוא סובל כאבי תופת, הוא לוקח כל הזמן משככי כאבים, ופתאום עלה לו רעיון, וואו, וואו, איזה רעיון, איזה נשמה. עלה לו רעיון שאם הוא לא ייקח משככי כאבים, אז אולי זה יעזור שחיילים אחרים לא ייפגעו, כי הרי אנחנו כולנו ערבים, כולנו סובלים אחד בשביל השני. אשתו אומרת לו, עזוב שטויות, תיקח ותעזוב. הוא אומר, לא, זה לא יקרה לי כלום, אני קצת אסבול, אבל אני אסבול בשביל האחים שלי. זה בדיוק ככה. כשאנחנו נמצאים ועובדים את העבודות של פסח, עובדים, סוחבים, אם זה מהחנות ומהזה, וצקת פוחי אדמה, וארגזים, ועניינים, אנחנו צריכים לקחת ולהפנים את המסר האלוקי הזה. אנחנו עכשיו עוזרות לעם ישראל. אנחנו עכשיו כאילו סובלות, אבל הסבל הזה הוא סבל שמתחלק. לכולם, ביתר שאת, ביתר עוז, זה נותן לנו איזושהי שמירה. כשאנחנו יושבות ליד שולחן הסדר ויש לנו את המצה השבורה שם באמצע, שאת כל ליל הסדר אנחנו אומרים על הלחם עוני הזה, אנחנו צריכים לקחת מזה איזשהו מסר שאנחנו מסוגלות לראות גם בן אדם שבליבו הוא שבור, שבמצב הכלכלי שלו הוא לא שלם, ואנחנו מקבלים אותו כמו שהוא. לפעמים האדם הזה זה יכול להיות הילד שלנו, בתוך הבית. מצב שלו, התנועת נפש שלו, הרגש שלו, מבחינתנו זה לא מה שאיחלנו, זה לא מה שקיווינו. ואף על פי כן אתה לוקח את הלחם עוני הזה ואתה עונה עליו דברים הרבה, ואתה יודע שכל האגדה היא בשבילו והכל הכל, זה נקרא פיקח. אדם, כמו שאמרתי בהתחלה, שיודע לשים את האצבע על המקום הנכון, ואת כל זה אנחנו לומדים מאחד מגדולי התנאים, רבי עקיבא. אומרת הגמרא בסוף מסכת מכות, יוצאים עם ישראל לגלות, בית המקדש נחרב, שועל יוצא מקודש הקודשים, רבי עקיבא וחבריו רואים את זה, הם בוכים והוא צוחק.
מה אתה צוחק? המדרש אומר שכשמשה רבנו בא לגאול את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא הראה לו דור דור וחכמיו, הוא גם ראה את רבי עקיבא. אמר משה רבנו, ריבונו של עולם, קח את האיש הזה, שים אותו משיח במקומי, שהוא יבוא לגאול את עם ישראל, שנח לביה תשלח, זה הבחור המתאים לעניין. זאת אומרת שלרבי עקיבא יש איזושהי תפיסה רוחנית אלוקית, יש איזושהי תפיסה נכונה שהיא בונה את הנפש בגלות הזאת לקראת ביאת משיח צדקנו. מה נתן לרבי עקיבא את החיוך הזה, את הצחוק הזה? מה זה לצחוק? בית המקדש חרב, שועל יוצא ואתה צוחק? אומרים המפרשים, רבי עקיבא נזכר מה שכתוב במדרש. במדרש כתוב ששועל יש לו טבע שהוא כל הזמן הולך לאחורה. יש לו בריחה כזאת עם רגליים אחוריות, הוא הולך אחורנית. אמר רבי עקיבא, חוזר לאחוריו בלשון של הגמרא. השועל, אומר רבי עקיבא, לימד אותי משהו. הסתכלתי על עצמי, בחנתי את החיים שלי, ואמרתי לעצמי, עקיבא, אתה היית לפני כמה שנים אדם שאומר, מי ייתן לי תלמיד חכם ואשכנו כחמור. זה אתה היית רבי עקיבא, היית עם הארץ, היית פשוט, היית נבער, היית שונא, ועכשיו אתה רבי עקיבא, יש לך 24 אלף תלמידים. אמר רבי עקיבא, אני רואה שגם כשיש קשיים בחיים, שגם כשלא הולך בדיוק כמו שאתה רוצה, אבל בסופו של תהליך אתה רואה שאתה נמצא בהתקדמות. הוא אומר לחכמים, נכון שאנחנו רואים עכשיו חורבן, אבל כל החורבן הזה וכל התהליך וכל העלייה והירידה הזאת, יש להם איזושהי מטרה להביא אותם אותנו למקום טוב. אנחנו בסופו של דבר נמצאים בעלייה, גם אם לרגע אתה נמצא בירידה, אבל בתהליך הכולל אתה נמצא בעלייה. לכן כשהיה בית שמאי ובית הלל, ובא אותו גוי ואמר לבית שמאי, אני רוצה ללמוד את כל התורה על רגל אחת, ושמאי דוחף אותו, שואל הרבי, אבל שמאי הוא זה שאמר והווה מקבל את כל האדם בספר פנים יפות, למה אתה לא מקבל את אותו אדם שבא לפניך ורוצה יהדות ב-30 שניות, למה אתה לא מקבל אותו בספר פנים יפות? אומר הרבי, קודם כל אנחנו צריכים ללמוד גם את שמאי לקבל בספר פנים יפות. גם שמאי, מה שהוא עשה צריך להתייחס אליו בצורה נעימה ולהבין אותו. ואז מחדש הרבי חידוש גדול. החידוש הוא זה שכאשר בן אדם יודע לשמוע לא בשלב הראשון, מי שיודע להגיד לא לעצמו, יודע להגיד גם לא ליצר הרע שלו. ואז, אחרי השלב הראשון הזה, הוא יכול לשלוח אותו לבית הלל, שיגיד לו, מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך, וצריך לאהוב כל אחד, לקבל כל אדם בספר פנים יפות. אבל השלב הראשוני, הרבה פעמים, זה היכולת של האדם לשמוע את הלא, וזה פיקחות. משהו לא הלך לי, משהו לא הסתדר לי, משהו לא מצא חן בעיניי, ובכל זאת אני לא ברחתי, לא לקחתי רגליים, לא התחמקתי. איך אמר מרדכי הצדיק לאסתר המלכה? אם אחרש תחרישי בעת הזאת, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? מרדכי היה בעל רוח הקודש. מרדכי היה ראש הסנהדרין. הוא לא אומר לאסתר, זה התפקיד שלך, אני הנשיא הדור, ואומר לך שזה התפקיד. הוא רצה להביא את אסתר למקום אחר, כי הוא הבין שהיא יודעת שזה התפקיד שלה. אבל היה משהו אחר שהפריע לה. תגיד, זה נראה לך הגיוני? אני נערה צנועה, שמורה, מבית טוב, מזרע של שאול המלך הצנוע. אני צריכה ללכת לגוי הערל הזה? נראה לך הגיוני? נראה לך שפוי? זה מה שהקדוש ברוך הוא יעד לי? אומר לה מרדכי, תדעי לך שיש בחינה שנקראת מי. בחסידות אומרים, מי זה נון שערי בינה, זה בחינה נורא עמוקה. ומי יודע? הוא, הקדוש ברוך הוא, בחינת מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? כל אדם יש לו שני מסלולים. יש את המסלול שהוא מצליח להבין מה הוא עושה פה, ויש מסלול לכל אחד שהוא לא מצליח להבין מה זה בא עליי, זה לא שייך לי בכלל, אני לא בעניין בכלל, זה לא העניין שלי. וזה מה נעים גורלנו, יש לפעמים גורל שנופל עליך. בא מרדכי ואומר לאסתר, מי אומר לך שהמצב הזה שבו את נמצאת זה לא הגורל שלך? זה בדיוק הפיקח. הפיקח זה האדם שמשלים לא רק מה שהשכל שלו מבין. פיקחות היא לא כאן, פיקחות היא כאן. הוא מתחבר רגשית למצב, הוא מתחבר רגשית למהות. נכון, הפיקח יכול לחזות את העתיד, הוא יכול לכלול את העתיד, אבל אם הוא רואה שהעתיד כמו שהוא בנה אותו זה לא כמו העתיד שהקדוש ברוך הוא תפר לו, אז הוא יודע להתבטל לתסריט האלוקי. ולכן אומר המדרש, היה שם פיקח אחד. קודם כל, להגיע לפיקחות כזאת זה לא פשוט. אחד,
זה לא פשוט. אבל מעבר לזה, היה שם פיקח אחד. אתה צריך להתחבר עם האחד של הקדוש ברוך הוא כדי להגיע לבחינה כזאת שאתה מתבטל למהות הפנימית. אבל היה לנו עוד פיקח אחד שקראו לו קורח. קורח שפיקח היה, מה ראה לשטות זו? מסביר הרבי בליקוטי שיחות, מה היה הטעות של קורח? הטעות של קורח זה השוויוניות. קורח חשב שכולם יכולים להיות שווים. אז זה נכון שהשוויוניות נורא נורא מושכת ומגרה את האנשים. היא גירתה את היהודים ברוסיה הסובייטית בגלל שהם סבלו הרבה, ופתאום אמרו להם הקומוניסטים, כולם יהיו שווים, אז הם רצו אחרי זה. הפמיניזם עשה את אותו דבר. השוויוניות לא באמת יכולה להאריך ימים. האדם מחפש משמעות לחיים שלו, והמשמעות שלו לחיים היא תמיד הייחודיות שלו, היוצא דופן שלו, מה המיוחד שלי, אני לא רוצה להיות שווה כמו כולם. ביידיש אומרים את זה, יש פרומר ויש ארלכר. פרומר זה כאילו דתי חזק, ארלכר זה ישר. יש דתי, אני אומר בהלצה, יש דתי שאינו ישר, דתי חזק, זה אחד כזה שרוצה שכולם יהיו כמוהו. ואם אתה לא כמוהו, אחד דתו להמית. הוא לא מקבל כל אדם במצב שלו, בתנועת נפש שלו. אבל יש את הישר, הישר יודע, לי יש את הכוח שלי, לא יש את הכוח שלו, וכל אחד צריך לעשות את העבודה הפנימית שלו. כשהלל הזקן בערב שבת מתרחץ ואותו תורדן עושה לו ניסיון, כמו שהגמרא במסכת שבת מספרת, אז הוא שואל אותו שאלה, הוא אומר, תגיד, למה אלה הבבליים, הראש שלהם סגלגל? אומר לו הלל, באמת שאלה ממש לעניין, בפרט בערב שבת, כשאני עשו, אבל שאלה שלך היא טובה, כנראה שהלל לא שיקר, כנראה שהשאלה הזאת יש בה משהו עמוק, יש בה משהו טוב. למה הראש שלהם סגלגל? אז הוא עונה לו, כי יש להם חיות שאינן פיקחות. חיה זה, זה זו שמולידה את הוולד, זה המיילדת, המיילדת, זה שנותנת לוולד את החיים הראשוניים שלו, היא לא פיקחית. מה זאת אומרת? אדם פיקח זה אדם שיודע שכל אחד יש לו את המסלול שלו. פיקח זה לא מסלול עגול סגלגל, זה מסלול שכל אחד תיקחו מרובע ותזרקו אותו על הרצפה, הוא ייעצר מיד. כל אחד נעצר בכיוון שלו. העיגול זה שווה אצל כולם. כולם מסתובבים, מסתובבים סביב עצמם, מסתובבים סביב מה שאחרים רוצים. לא מחפשים סגלגלות, מחפשים לדעת מהי השליחות שלי, מהו התפקיד שלי, זה הפיקח. ואם עומד ליד הפיקח הזה, אם עומד הפיקח שיודע לתת חיות למישהו אחר, יודע לתת לו שמחה, יודע להעמיד אותו במקום הנכון, זוהי השליחות, זוהי העבודה. אז אני רוצה לקראת סיום, מהי העבודה של פיקחות לעומת חוכמה? חוכמה שייכת לשכל, פיקחות שייכת למידות, שייכת ללב. חוכמה זה דבר שאתה קונה אותו, פיקחות אתה נולד איתה. עם ישראל יש לו פיקחות, הפיקחות נמצאת גם אצל בעלי החיים ברמה מסוימת, כי היא קשורה באיזשהו מקום ללב. פיקחות, אומר הרבי, זה כמו העין שפוקחים אותה, פקיחת העין. אתה לא כל דבר שאתה רואה אתה מבין. ישנם דברים, אם אני אראה לכם עכשיו בחוץ איזה מרכבת אש עם שישה סוסים עפה באוויר, אתם לא תבינו בדיוק מה זה, אבל אתם רואים את זה, אתם קולטים את זה במבט שלכם. העניין של פקיחת העיניים, העניין של העין, זה הפיקחות הפנימית של הבן אדם, שהוא מסוגל לראות ולהוציא, להפיק נתונים, להפיק מסקנות, להפיק תובנות, גם מדברים שהוא לא מבין אותם לגמרי. לכן אומר הצמח צדק, איזה הוא חכם, הלומד מכל אדם, וכי מכל אדם אפשר ללמוד? אומר הצמח צדק, לא. יש אנשים שאנחנו נסתכל עליהם ולא נבין אותם ונלמד מה לא להיות. ויש אנשים שאנחנו נסתכל עליהם ונלמד מה להיות. זה הולך לסירוגין, זה הולך לכאן ולכאן. הפיקח קולט הכל, מבין מה שמבין, ומוציא מסרים מכל עניין שעומד לפניו. כשאנחנו עומדים היום, במצב כזה של ערב, כמעט, בהכנות לערב חג הפסח, צריכה להיות פיקחות גדולה. והפיקחות הגדולה בבית זה לדעת במה אנחנו משקיעים. משקיעות, אם אנחנו משקיעות נאמר, נקרא לזה, בניקיון אביבי, או שאנחנו משקיעות במה שההלכה דורשת, מה שהרבנית תסביר שצריך באמת לעשות בהתאם לגדרי ההלכה.
במה אנחנו משקיעים? האם אנחנו משקיעים באחדות, בהרמוניה שבבית, כל הילדים מגיעים, המוסדות, העבודה משותפת עם כולם, ואז לכל אחד יש את קצת את האגו שלו, את הביור חמץ הפנימי שהוא צריך לעשות. האם אנחנו לוקחים לעצמנו משימה, אנחנו נגיע, אתם יודעות שתמיד בערב חג הידיים של המטפלים הזוגיים ושל הרבנים מלאות בעבודה שלא רק ביור חמץ, עבודה של שלום בית, אנשים נמצאים בבית, זה יוצר איזה שהם דברים. אני חושב שצריך לקחת החלטה פיקחית, אבל זו החלטה שהיא באה מראש. אנחנו נכנסים לליל הסדר בלי חמץ בבית ובלי חמץ בלב. אנחנו, זו החלטה שלא תמיד היא תבוא עם גיון, עם הסבר. אנחנו ככה מחליטים. אנחנו רוצים שכל האנשים סביבנו ייכנסו בשמחה לחג. אנחנו רוצים לדעת להסתכל גם על השכנים שלנו, על המשפחה לפעמים, על מכירים, על האנשים בעבודה, ולבחון כל אחד מה הוא צריך. יש אנשים שאם אנחנו ניתן להם 3 מצות לליל הסדר, הם לא ישתמשו ב3 מצות. היום צעירי אגודת חב"ד כבר אומר, תשמעו, אז אפשר לתת גם מצה אחת. לא כולם פותחים 3, אתה צריך ממש לשקול מי ייקח 3, מי 1, ומי רק כזאת תיתן לו, הוא יאכל, אבל אם תיתן לו שלישייה, היא תישאר לאחרי פסח, לקפה שאחרי פסח. אז האדם גם את הדברים האלה צריך להתבונן ולחשוב, למדוד נכון, בפיקחות נכונה. ואולי הכי חשוב, הגמרא אומרת, היה פשטני שהיה מוכר פשטן, והוא רצה לעבור עם הגמל שלו ברחוב, והוא רואה שהרחוב צר ויש פה חנות של פחמים ואני לא יודע איך אני אצליח לעבור. אז היה שם פיקח אחד, אומרת הגמרא, שאמר לאותו פשטני, אתה חושב שאתה לא תצליח לעבור, יש פה פחמי, יש לו מפוח שאיתו הוא נופח ויוצר ניצוצות. ניצוץ אחד יוצא מהמפוח של הפחמי וכל הפשטן נשרף בשנייה אחת. מביא את זה רש"י בתחילת פרשת וישב ואומר רש"י, כל אלופי עשיו וכל המראים והמשחיתים והשונאי ישראל הם נמשלים לפשטן הזה. ניצוץ אחד יוצא מהמפוח היהודי. אומר הרבי, ומהו המפוח היהודי? המפוח היהודי זה אהבת השם, יראת השם, קיום מצווה בחמימות. המפוח יוצר חום. כשאנחנו עושים עבודה עם חום, עם להט פנימי, עבודת השם, תפילה כמו שצריך, שמחה של מצווה כמו שצריך, אנחנו שורפים את כל המרים. וכמו שאמרתי קודם, אנחנו כולנו ערבים, אנחנו כולנו בחינה אחת, כל עם ישראל. כשאנחנו עובדים קשה, אנחנו עוזרים לאחרים בעבודה שלהם. כשאנחנו בלהט של תורה, הם נמצאים בלהט שהם צריכים להגיע אליו, הם נמצאים במוח נכון לקבל את ההחלטות הנכונות. זה הכל תלוי באיך האדם מסתכל על הדברים. ולכן בליל הסדר, כשאנחנו פותחים את הדלת בשפוך חמתך, ואנחנו אומרים שם, מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שפוך חמתך אל הגויים, אז בהתחלה אנחנו אומרים בלשון רבים אל הגויים, ואחר כך אנחנו מסיימים בלשון יחיד, כי אכל את יעקב. אכל, שפוך חמתך אל הגויים זה רבים. איך רבים ויחיד הולך ביחד? אומרים המפרשים, הגויים שונאים אחד את השני, הם מסוכסכים אחד עם השני, אבל כשהם צריכים לאכול את יעקב, הם הופכים להיות פתאום אחד. הם הופכים, כל השונאי ישראל פתאום מתחברים. אז כשאנחנו בתוך החג הזה, אני תמיד אומר שהחג הזה קוראים לו חג של חירות, אבל הוא נורא משעבד. הוא שייך לספירת הגבורה יותר מאשר לספירת החסד. אז כשאנחנו בתוך ספירת הגבורה של חג הפסח מסוגלים להיות בהרמוניה, באחדות, באהבה, בשמחה, גם כשהמון המון דברים לנגד עינינו לא הלכו בדיוק כמו שאנחנו רצינו, אז אנחנו בהחלט יכולים לגרום שהאחדות שלהם, של הסיטרא אחרא, תתפרד ותתפרק ושיהיה סייעתא דשמיא. אני רוצה לסכם רק מה שאמרתי ומילות של סיום ברשותכם. א', עבודה של הפיקח הפנימי זה לשים את האצבע על המקום הנכון, על העתיד, לא רק על ההווה, להשלים עם המציאות האלוקית שהשם בחר ולהיכנע אליו, לבטל את הקנאה ואת התחרות על ידי שאנחנו מסתכלים אל העומק והמכלול
של האדם שעומד לפנינו. עבודת השם צריכה להיות מתוך שמחה ולא מתוך עייפות נפשית. תמיד נחפש ונמצא ייחודיות בכל אדם שעומד לפנינו, לגלות את החוש הפנימי שלנו ולא לפחד מהאויב. אני מסיים במילה אחת. הרבי כידוע היה נוסע לאוהל, ובשנים מסוימות הוא גם היה חוזר מאוד מאוד מאוחר מהאוהל, ויצא ככה שהוא חזר אחרי השקיעה, עמוק עמוק אחרי השקיעה, ובכל זאת מפני הסיבות שלו בדעת עליון הוא פונה לאחד מחסידיו הוותיקים, הרב שניאור זלמן גורריה, ואומר לו, הרב גורריה, מתי השקיעה? וזה כבר עמוק עמוק אחרי השקיעה. אז הוא מסתכל על השעון ואומר, 5 דקות אחרי שהרבי יסיים מנחה, אז תהיה השקיעה. הרבי חייך וניגש לעמוד להתפלל. אני רוצה לומר שהחוכמה זה לדעת מה להגיד, מתי להגיד, באיזה עיתוי לומר, וזה חשוב כל השנה, וזה חשוב בחג הפסח ביתר שאת. שהקדוש ברוך הוא יעזור לכולנו, שהפסח יהיה כשר ושמח. יש כאלה שטוענים שאם הוא יותר מדי כשר אז הוא לא כל כך שמח, ויש כאלה שאומרים שאם הוא שמח אז הוא לא כל כך כשר. אז שהוא יהיה גם כשר וגם שמח, ושבעזרת השם מהחירות הזאת של פסח נגיע לחירות האמיתית של הגאולה האמיתית והשלמה.